שלום, כבוד היושב ראש, אמר בזמנו, אם אני לא טועה, זה היה, ברח לי כרגע שם, אני אתנצר, בארצות הברית, עם ריידואה, שיש שלוש רשויות, לאחת יש את הארנק, זאת הרשות המבצעת, סליחה, הרשות המחוקקת יש לה את הארנק, הרשות המבצעת יש לה את החרב, ובית המשפט היא הרשות הכי פחות מסוכנת, כי אין לה לא את הארנק ולא את החרב. בישראל זה יתפק. ולא, ואני חושב, ועל כן, כוחו של בית המשפט מוגבל. לא נעים לי להגיד לך, אתה בא מהאקדמיה, אני בא מהעולם הציבורי, ולא מהכנסת, אני בכנסת חדש יחסית. אני אומר לך שהמציאות היא הפוכה. אנחנו לא נמשיך את הדיון בדמות אחר. המציאות בפרקטיקה, לא באקדמיה, לא במחקר, בפועל המציאות היא הפוכה. אני לא מסכים, אבל אני מכבד את... של המערכת המשפט הוא בלתי מוגבל, והכוח של המערכת השלטונית היא... אז אפשר לתקן חוקה... כמעט לא רלוונטית. אפשר לעשות תיקונים חוקתיים. אני אדבר לך קודם כל על המציאות. אפשר לעשות תיקונים חוקתיים בהסכמה רחבה שייצרו איזונים טובים יותר, אבל זה לא מדובר כאן. כמו מיקי איתן, זו הדוגמה הטובה ביותר. אפשר לייצר הסכמה.